דבר טוויזל, מה את מעדיפה? סלפי עם אביב כוכבי או סלפי עם שלג שם בירושלים? שלום, בוקר טוב לך. בוקר טוב, עטילה ואלכס. הירושלמים התעוררו הבוקר לשמיים כחולים. אמנם קצת קריר, אבל שום דבר שעדיין מרמז על הסערה שבדרך. אבל ממה שאנחנו יודעים כרגע מהתחזיות, מחר בשעות אחר הצהריים צפוי להתחיל לרדת כאן שלג, בעיקר באזורים היותר הרריים, מגובה 750 מטרים ומעלה צפוי לרדת שלג, שאנחנו עוד לא יודעים עד כמה הוא יערם, אם הוא יערם, ואם כן, אז בטח כנראה באזורים שהם קצת יותר גבוהים, אולי מגובה 800 מטרים ומעלה. איתנו נמצא ראש עיריית ירושלים, משה ליאון. משה, בוקר טוב. בוקר אור. ספר לנו קצת איך נערכים בעירייה למזג האוויר הסוער. אנחנו למעשה מקבלים תחזיות מזג אוויר מדויקות. בצהריים אנחנו אמורים לקבל את התחזית המעודכנת. כפי שנראה עכשיו, הולך לרדת שלג, וזה הולך להיות שמח וכיף בעיר. אני חושב שרוב תושבי ירושלים מחכים לזה. אנחנו, מהצד שלנו, אנחנו עושים את הכל כדי לשמור על איכות החיים של התושבים בשעות האלה, וגם על פינוי כמה שיותר מהר של הצירים. לצורך כך יש כ-150 מפלסות שממתינות, מאות טרקטורים שאמורים לפנות את השלג, ולמזלנו, כנראה זה יוצא בשעות אחר הצהריים והערב, אנחנו נצטרך לקבל את השעות המדויקות על מנת שנוכל להמשיך למעשה את שגרת החיים כמה שיותר. ודווקא בשעות הערב הייתי מאוד ממליץ לתושבי ירושלים לא לנסוע בשעות האלה, בזמן השלג, לא לנסוע בכבישי העיר, אבל אנחנו בהחלט נצא בהנחיות יותר, ככל שנתקרב יותר לאירוע השלג. תושבים צריכים לדאוג מזה שהם הולכים להיות תקועים בבתים? לא, אני לא חושב שמדובר פה גם בכמות שלג כזו גדולה שתושבים צריכים להיות מודאגים. אנחנו נעשה הכל על מנת לפנות כמה שיותר מהר את הצירים. אנחנו לשם כך ערכנו תרגיל, ואנחנו מוכנים, ערוכים, ועוד אנחנו בצהריים גם בהחלט נעשה חזרה יותר רצינית. אתה יכול לספר טיפה על הכמויות של הדברים שהעירייה נערכת איתם מבחינת מפלסות, מבחינת כמויות מלח? קודם כל אנחנו מפזרים למנהלים הקהילתיים, אנחנו מפזרים לשכונות, אנחנו מפזרים כמויות מלח גדולות על מנת להמיס את השלג. אנחנו מדברים על 250 טון של מלח, 150 מפלסות שהתעסקו. כלומר, בשעה הזו, בשעות האלה, הציבור נהנה מהשלג, ישנו ציבור גדול גם של עובדים שעושים הכל על מנת להקל על התושבים ולסיים את האירוע במצד אחד הנאה של השלג, אבל מצד שני כמה שיותר בטיחות. במקרה שנניח יהיה צריך לבטל לימודים, איך יהיה אפשר להתעדכן? תצא הנחיה מדויקת, לימודים אנחנו לא מתכוונים לבטל. יכול להיות, אם אנחנו נקבל התראה שהשלג אמור לצאת בשעת אחר הצהריים מוקדמות, אז יכול להיות שתהיה סיבה טובה לבטל את הצהרונים. נכון לרגע זה אנחנו לא מדברים, כלומר זה לא על הפרק. תודה רבה. תודה. טוב, אז האם ירד פה שלג ועד כמה הוא יהיה משמעותי, אנחנו נגלה בעצם רק מחר אחר הצהריים. מה שבטוח, זו שיחת היום כאן בירושלים. כמדי שנה ההתרגשות היא בשיאה, ואנחנו נחכה לראות האם ההתרגשות הזו תסתיים באכזבה גדולה, או דווקא אתה יודע, חיוך ובעיר לבנה. אוקיי, תודה, אימבר.